שלום דני. שלום חיים. ברוכים הבאים לטקס הענקת אות בן גוריון תשפ"א, הנערך בפעם הראשונה באופן היסטורי, וירטואלית. מתחילים. שלום לכולכם. אנחנו מציינים היום את יום בן גוריון, שחל מדי שנה בו' בכסלו, יום פטירתו של דוד בן גוריון. כאן, באוניברסיטה הקרויה על שמו, יש ליום הזה משמעות מיוחדת. ואני מאמין שהשנה, בימים שמשבר עמוק, מקבלת מורשת בן גוריון תוקף כפול ומכופל. דוד בן גוריון היה אדם גדול שנאבק כל ימיו מול כוחות גדולים. ב-87 שנות חייו הוא ידע אין ספור משברים ועמד מול יריבים ואויבים לאין ספור. כבר בנעוריו, בעיר הולדתו שבפולין, הוא נלחם למען הציונות, השפה העברית וזכויות הפועלים. וכשעלה לארץ ישראל בגיל 20, הוא התמודד עם עבודה פיזית מפרכת, קדחת ורעב. במלחמת העולם הראשונה גורש מארץ ישראל והתגייס לצבא הבריטי. אחר כך הגיעו מאורעות תרפ"ט, מלחמת העולם השנייה ומאבק במנדט הבריטי, מלחמת העצמאות, מבצע קדש והאתגרים האינסופיים של מדינה הצעירה וחסרת כל. כן, הוא עשה הרבה, דוד בן גוריון, ואני מקווה שהוא יסלח לי על כל מה שהשמטתי. אין ספק שבכל נוגע לניהול משברים, יש לנו הרבה מה ללמוד ממנו. אז מה עשה בן גוריון כשנתקל במכשול בדרכו הארוכה? לא פעם ולא פעמיים הוא הקים כוח משימה. כך נוסדה ההסתדרות הכללית של העובדים בארץ ישראל, וכך קמו תנועות החלוץ בארצות הברית, מפלגת מפאי והתעשייה הצבאית. בדרך זו נולדו מפעל ההפלה, הנחל, מאות יישובים בגליל ובנגב, חבל לכיש וחבל התענך. מערכת החינוך של מדינת ישראל, הוועדה לאנרגיה אטומית, ואפילו, כן, אפילו צבא הגנה לישראל, שבן גוריון נהג לכנות צבא העם. ועדיין לא הזכרנו את כוח המשימה הגדול מכולם. כוח המשימה הקרוי מדינת ישראל. לכן גם אנחנו, באוניברסיטה הקרויה על שמו של האיש הדגול הזה, בבורנו להתמודד עם אחד המשברים הגדולים שידע המדינה מיום הקמתה. בחרנו להקים כוח משימה. מיד עם תחילת המשבר הקורונה, קראנו לכל החוקרים באוניברסיטה להצטרף לכוח המשימה שלנו, לתרום למאמץ הלאומי והגלובלי למיגור המגפה. ההיענות הייתה מרשימה ומרגשת. הוצפנו ביוזמות מחקר מכל רחבי הקמפוס. החל ממדעי החיים ומדעי הטבע, רפואה, הנדסה ובריאות הציבור, ועד מדעי החברה, תקשורת, חינוך, ניהול, כלכלה ופסיכולוגיה. כולם ביקשו להירתם ולתרום, כל אחד בתחומו, כל אחת בנושא התמחותה, לכוח המשימה של אוניברסיטת בן גוריון בנגב.
והתוצאות החשובות לא איחרו לבוא. ביום הזה שבו אנו זוכרים את דוד בן גוריון, את כוחו הרב ואת אין ספור המשימות שיזם והוביל. אנחנו מכירים בגאווה כמה מהאנשים והאנשים הבולטים ביותר בכוחות המשימה השונים שלנו. חלקם חוקרים סוגיות חיוניות, אחרים תורמים למימון משימות המחקר, ויש המובילים יזמות החברתיות למען אזרחי ישראל בעת הקשה הזאת. אלה הם הגיבורים שלנו, ממשיכי דרכו של דוד בן גוריון בשנת 2020. ערב טוב וברוכים הבאים. ויפגע במקום וילן שם כיווה השמש, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו, וישכב במקום ההוא. והיה חלום. בפרשת השבוע הקרובה ויצא, יעקב אבינו, איש תם, יושב אוהלים, איש מדע והגות על פי הפרשנים, יוצא לבדו מבאר שבע לכיוון חרן, שם הוא יבלה שנים לא מעטות, יקים משפחה, ויהפוך ליזם מצליח לפני שובו לארץ כנען. לפי הפסוק, לקראת ערב הוא מגיע למקום בו ניתן לחלום חלומות משמעותיים. ואכן בשנתו, הוא רואה את החלום המפורסם של המלאכים עולים ויורדים בסולם, ומקבל בשורה אלוהית לגבי עתידו. חברי דור המייסדים של האוניברסיטה אמנם לא יצאו למסע לבד, וכנראה לא קיבלו התגלות אלוהית. אך אין ספק שחלמו חלומות גדולים במקום בו ניתן היה לממשם. בעקבות חלומותיהם והיותם אנשי מדע, הגות ויזמים הדבקים במשימתם, כיום באים לבאר שבע רבים וטובים לחקור, ללמוד וללמד, ליזום ולתרום. טקס זה מתקיים ביום הזיכרון לאיש שחיבר בין הספר לבין המעשה והיזמות, דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון. הטקס נועד להכיר בטוב, תוך התבוננות על מה שהיה ומה שנעשה, אך גם תוך ניסיון להסתכל קדימה ולמפות את הכיוונים לעתיד. האוניברסיטה שלנו אינה מקבץ של בניינים, אלא היא מורכבת מדורות של אנשים, אנשי חזון, אנשי ונשות אקדמיה, מנהל ותפעול שעמלו, לפעמים תחת תנאים כלל לא פשוטים, כדי להפוך את האוניברסיטה למה שהיא היום. מי היה יכול לדמיין לעצמו שאוניברסיטת בן גוריון בנגב תהיה אוניברסיטת מחקר עם יכולת למשוך אליה חוקרות וחוקרים צעירים המסיימים את לימודיהם במוסדות הטובים בעולם? מי יכול היה לדמיין את ההשפעה האדירה שתהיה לאוניברסיטה על העיר באר שבע, על הנגב מסביב ועל העולם בכלל? מי יכול היה לדמיין שאוניברסיטת בן גוריון בנגב תהפוך למעצמה בתחום היזמות החברתית והעסקית? האוניברסיטה נבנתה על ידי נשים וגברים חדורי מוטיבציה ועם רוח חלוצית וציונית שהשכילו לראות כי במקום שיש בו חולות יקום מוסד להשכלה גבוהה לתפארת החברה בישראל. יגעת ומצאת, האמן. כך אנחנו נוהגים כיום בהסתכלות קדימה וממשיכים בעבודה מאומצת למקם אותה בין אוניברסיטאות המחקר המובילות בעולם. אנו שואפים להמשיך ולהביא לכאן את החוקרות והחוקרים הטובים ביותר שירצו להגיע בזכות המצוינות המחקרית, הסביבה והאווירה האינטלקטואלית, קהילה אקדמית מעורבת ותוססת, ותשתיות המתאימות לצרכים של המאה ה-21. הדרכים המובילות קדימה מושתתות על ערכי העבר, אך עם ניחוחות של התחדשות ויזמות, שהן הכרחיות למיצובה של האוניברסיטה בעתיד. הזוכות והזוכים שנבחרו השנה לקבל את אות בן גוריון בעשייתם, בין באקדמיה, בין בתחום החברתי, הפוליטי, העסקי או הפילנטרופי, מתחברות ומתחברים לשאיפה למצוינות שהאוניברסיטה חרתה על דגלה. במיוחד בעת הזאת של חוסר ודאות בתחומים רבים כל כך, יש לכולנו מחויבות למצוא באמצעות קידום המחקר פתרונות לאתגרים העומדים בפני האנושות. אות בן גוריון לשנת תשפ"א, מוענק בזאת למר בני ביטון, ראש עיריית דמונה, בעבור פעילותו רחבת האפיקים לפיתוח, קידום ויישוב הנגב. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את בני ביטון, לאות הוקרה למנהיג בעל חזון, ראש העיר העשירי של דמונה, אשר תחת הנהגתו הפכה העיר למשגשגת ואיתנה. לאדם רב פעלים שבמשך שלושה עשורים מילא תפקיד מכריע בחיזוק תחומי התעסוקה, החינוך, התכנון והבנייה בעירו, ואשר מותיר חותם בל יימחה על פיתוחה. בהערכה למי שרתם את ממשלת ישראל להשקעה אדירה בעירו, ואשר בזכות נחישותו ומסירותו לרווחת תושביו גדלו משאביה עשרות מונים.
לאיש ציבור שמילא תפקידי מפתח רבים, בהם יושב ראש הרשות לפיתוח הנגב וסגן יושב ראש השלטון המקומי. לאות כבוד על מחויבותו העמוקה להפחתת האבטלה ולהנגשת ההשכלה הגבוהה בדרום. ולאות תודה על תרומתו הרבה לפיתוח הנגב למען עתיד מזהיר לאזור מרהיב זה ולאנשיו. ולהעניק לו את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. הרבה שואלים אותנו, מה אתם לא יודעים על דימונה? בני, תפתיע אותנו. עד לפני 30 שנה הייתה הגירה שלילית מאוד בדימונה. מאז העלייה מברית המועצות, רוסיה, דימונה הפכה להיות עיר גדולה, מטרופולין, והפכה, ההגירה השלילית נעצרה בדימונה והפכה להיות הגירה חיובית. דימונה היום, בירת הנגב המזרחי. אני רואה דימונה כ-100,000 תושבים, בהתפתחות אדירה, מערכת חינוך מפוארת, תעסוקה, שדה תעופה, דיסנילנד בדימונה ואוניברסיטת בן גוריון, בעזרת השם, כשלוחה בדימונה למכללת הסייבר שלנו. ביחד, דימונה ואוניברסיטת בן גוריון זה הצלחה. וביחד, את חזונו של דוד בן גוריון נממש בדימונה. עוד בן גוריון לשנת תשפ"א, מוענק בזאת לפרופסור ורדה שושן ברמץ, בעבור הישגיה המרשימים בהרחבת גבולות המחקר והידע בתחום חקר תאים סרטניים. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את פרופסור ורדה שושן ברמץ. בהוקרה למדענית מבריקה בתחום הביולוגיה המולקולרית, חברת סגל מסורה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, שמחקרה פורץ הדרך הרחיב את גבולות המדע ואת הבנתנו אודות תפקודם של החלבונים בתאים בגוף האדם. מתוך הערכה לחוקרת יצירתית ומצטיינת ששפכה אור על תפקידו של החלבון VDAC1 במיטוכונדריה ועל שליטתו על חיי התא, ובכך פרצה דרך לפיתוח טיפולים במחלות רבות, בהן סרטן, סוכרת, מחלות נוירו-דגנרטיביות ומחלות אוטואימוניות. לאשת אקדמיה מצטיינת ועטורת פרסים, מיוזמי ומייסדי המכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב ואוניברסיטת בן גוריון, אשר עמדה בראשו במשך שנים רבות ומילאה תפקיד מפתח בעשייתו למכון מחקר מהשורה הראשונה. לאות תודה לחוקרת רבת מוניטין שהעמידה דורות של תלמידים וחוקרים ממשיכי דרך והייתה להם מקור להשראה. ולאות כבוד על מחויבותה למצוינות מחקרית ועל תרומתה המשמעותית לתרגום המחקר הבסיסי לשימושים יישומיים ולהעמקת הידע הרפואי לטובת האנושות כולה. ולהעניק לה את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. חשיבותו של המכון הלאומי לביוטכנולוגיה לאוניברסיטה, לנגב, לארץ ולעולם. המכון הינו מודל ייחודי המאפשר גישור בין המחקר הבסיסי ומחקר היישומי. ובכך הוא מאפשר לממצאים מדעיים שמתקבלים במחקר לעבור מהאקדמיה לתעשייה ובכך לתרום לפיתוח ביוטכנולוגיה. המכון כולל מדענים מעולים המבצעים מחקר רב-תחומי בקנה מידה של מצוינות עולמית. פיתוח תרופה זה לא תהליך של רגע, תהליך ממושך עם הרבה ירידות ועליות, ובסופו של דבר כשמצליחים הסיפוק הוא אינסופי. כדי להגיע בארץ לפיתוח טכנולוגיות ותרופות, על המדינה להשקיע בתשתיות ולהשקיע במדענים. הקורונה שפקדה אותנו מלמדת עד כמה זה חשוב להשקיע במחקר. אות בן גוריון תשפ"א, מוענק בזאת לגברת קרולין סיימון, בעבור פעילותה הפילנתרופית, הענפה והעשייה ההתנדבותית רבת השנים בפקולטה למדעי הבריאות. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את קרולין סיימון, בהוקרה לאישה רחבת לב ורבת פעלים המקדישה את חייה לנתינה למען הזולת.
למי שבצנעה ובנדיבות אין קץ עושה למען הנגב והאוניברסיטה במשך למעלה מארבעה עשורים, מתוך מחויבות מעוררת השראה, לרבות בעבודתה בפקולטה למדעי הבריאות ובתמיכה נדיבה, יחד עם בעלה המנוח ארני, בסטודנטים ובפרויקטים רבים באוניברסיטה ובמרכז הרפואי האוניברסיטאי סורוקה. מתוך הערכה על התגייסותה למען פצועי צהל לאחר מלחמת יום הכיפורים ובהתנדבות בלתי נלאית מאז ועד היום במגוון ארגונים בשירות הציבור. ולאות תודה לידידת אמת, חברת בן גוריון סוסייטי, וחברת כבוד בחבר הנאמנים של האוניברסיטה אשר דלתה וליבה תמיד פתוחים, על מסירותה הרבה למען הזדמנות אמיתית לכל סטודנט וסטודנטית, ועל תרומתה המשמעותית לקידום המחקר למען עתיד טוב יותר לכל, ולהעניק לה את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. Many people ask me what would be the correct way and just way to allocate funds for students who are studying at Ben-Gurion University. It's a hard question. The students are the top priority in the Negev. They should be encouraged to come down and make the Negev bloom. I think the Ben-Gurion University has a completely different atmosphere and its goals are far different from other universities in Israel. And the Ben-Gurion University has a great future, especially in the sciences, medicine, technology, and cybertech. My husband gave me support for every endeavor that I ever started. I think perhaps I'm altruistic because I personally got more pleasure from seeing these young students finish their studies than they got from getting their certificate. אות בן גוריון תשפ"א מוענק בזאת לדוקטור יונס אבו רביה בעבור תרומתו רחבת ההיקף לפיתוח הרפואה והמחקר הרפואי בדרום וקידום האוכלוסייה הבדואית בנגב. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את דוקטור יונס אבו רביה. לאות כבוד לאיש הנגב שבנחישות ובנאמנות סולל דרך לשינוי חברתי ולבניין חיים משותפים לערבים ויהודים. בהוקרה לרופא הבדואי הראשון, מומחה מצטיין בתחום מחלת הסוכרת שניהל במסירות את המרכז לבריאות המשפחה ברהט במשך עשרות שנים והיה לעמוד תווך רב סמכות בתחום הרפואי עבור האוכלוסייה הבדואית. מתוך הערכה על שהקדיש את עצמו לביסוס הקרבה וההבנה ולהנחלת יחסי אמון בין יהודים לערבים, בפועלו הענף כיושב ראש העמותה לשיתוף ואחווה בנגב. כחבר בפורום להסכמה אזרחית ובמזכירות הפורום לדו-קיום ובאין ספור ארגונים נוספים. ולאות תודה על עשייתו הציבורית רבת השנים ועל חתירתו המתמדת לקידום החברה הערבית-בדואית בנגב. מתוך ההבנה כי צמצום פערים חברתיים והאפשרות לכל אדם למצות את יכולותיו יבטיחו עתיד מזהיר למדינת ישראל ולכל תושביה. ולהעניק לו את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. שואלים אותי מהם הסטיגמות הלא נכונות שחושבת החברה הישראלית על הבדואים. לצערי הרב, חלק מהחברה הישראלית חושב שהבדואים הם עבריינים, הם גונבים מכונות, הם אלימים, אבל חלק הגדול שאנחנו חיים איתו מלפני קום המדינה ועד עכשיו אנחנו עובדים ביחד, היחסים בינינו לבין היהודים בנגב הם מצוינים, ממשיכים, לומדים ביחד, עובדים ביחד, ואני מקווה שזה ילך ויתעצם. אוניברסיטת בן גוריון זה לא רק אור בקצה המנהרה,
זה המקום בו הבדואים לומדים, במיוחד לנשים הבדואיות, יש יותר בדואיות משכילות עם תוארים באוניברסיטה מאשר גברים, וזה דבר חשוב ביותר. יותר לימוד, יותר השכלה, יותר דו-קיום בינינו לבין היהודים, ואינטגרציה בתוך החברה הישראלית בנגב. אות בן גוריון תשפ"א מוענק בזאת לדוקטור שמואל קבילי, בוגר אוניברסיטת בן גוריון בנגב, בעבור עשייה פורצת דרך בתחום האימונולוגיה וחלקו בפיתוח תרופות מצילות חיים. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את דוקטור שמואל קבילי, מתוך הערכה עמוקה לחוקר מזהיר ופורץ דרך בתחום האימונולוגיה, שתגליותיו הותירו חותם בל יימחה על עולם הרפואה ועל טיפולים במחלות רבות. לאות כבוד למדען מבריק שעבודתו החלוצית לייצור נוגדנים חד שבטיים בעזרת הנדסה גנטית שעליה מבוסס פטנט קבילי הקרוי על שמו, פתחה אופקים חדשים שבזכותם פותחו עשרות תרופות ביולוגיות ידועות שם למחלת הסרטן ולמחלות אוטואימוניות ונוירולוגיות שונות, ומשמשים כלים לאבחון ולאין ספור מחקרים מצילי חיים. לאיש חזון רב השפעה שיסד חברה משגשגת ופיתח מערכת להפרדת מולקולות ביולוגיות לצרכים רפואיים. לאות תודה על תמיכתו בסטודנטים באוניברסיטת בן גוריון בנגב ועל השקעותיו החשובות בחברות ביומד בתחילת דרכן. ומתוך הוקרה על תרומתו המהותית להרחבת גבולות הידע האנושי ועל מחויבותו לשיפור בריאותם של בני אדם בעולם כולו. ולהעניק לו את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. שואלים אותי אם קבילי פטנטס זה דבר שנולד בשנייה או בהבזק של רגע, הבריקה, או שזה תהליך שנבנה לאורך זמן. למעשה ברשותי שני פטנטים. אחד שנולד בהבזק, בשנייה, והביצוע נעשה באותו יום. קבילי פטנט זה מערכת יותר מורכבת ויכולות או התכנות שהיה צריך להראות אותם, וזה תהליך שלקח יותר זמן. מחקר ופיתוח מהווים אבן שואבת לרמה כלכלית ותרבותית. באר שבע היא בירת הנגב, וזו התרומה הגדולה של אוניברסיטת בן גוריון. אות בן גוריון תשפ"א מוענק בזאת לעמותת כפר רפאל בנגב, בעבור הקמה וניהול של מרחב טיפולי וחברתי, המיועד למבוגרים עם צרכים מיוחדים, בשילוב פעילות התנדבותית ענפה. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את כפר רפאל. מתוך הערכה לאנשי חזון שהקימו קהילת מרפא ייחודית, שבה שותפים אנשים בעלי צרכים מיוחדים, יחד עם משפחות, ילדים, צעירים וצעירות. לאות הוקרה על המאמצים המתמשכים שהשקיעו בקידום יוזמה ראשונה מסוגה בישראל, ביסדם כפר המהווה בית חם לאנשים בוגרים בעלי מוגבלות שכלית התפתחותית, שבו הם שותפים חיוניים בחיים הקהילתיים, בעבודה ובפעילויות התרבות והעשרה, ועל מחויבותם העזה להתפתחותם המיטבית של הדיירים. לחלוצים מעוררי השראה שהפכו פינה קטנה בנגב למרכז פעיל ומשגשג, המהווה דוגמה ומופת לשינוי חברתי, לנתינה ולכבוד הדדי, אשר מושך אליו מתנדבים מרחבי הארץ והעולם. ולאות תודה על מסירותם העמוקה לקידום חברה מגוונת, פתוחה וסובלנית, המעניקה הזדמנות אמיתית לכל אדם באשר הוא. ולהעניק להם את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. שואלים אותי מה הייחוד של כפר רפאל, במה הוא פורץ דרך. בן גוריון אמר שכדי להפריח את השממה, את הנגב, צריך להפעיל גם את האנרגיה הרוחנית שתמונה באדם בעומקי הווייתו האלוהית. הייחוד של כפר רפאל זה בניית קהילה שמתאימה את עצמה לאנשים שחיים איתה, אנשים המיוחדים, דואגת להם וחיה איתם כשווים בין שווים. ובכך משתדלת ליצור את התנאים להתפתחות ולצמיחה של כולם, חברים, ילדים, צוות. זו בינינו המשמעות של קהילת מרפא. כשאני עובד עם החברים, הדיירים, אני רואה איך הם מתפעלים מהדברים הפשוטים של החיים, כמו עננים בשמיים או איזה פרח יפה.
אני זוכר את הפעם הראשונה שנפגשנו, איך הם קיבלו אותי בכזה חום ובאהבה. והחוויה הזאת מלמדת אותי להעריך יותר את העולם ולאהוב יותר את האנשים שסובבים אותי. וזה פשוט מספק. טוב לי כאן בכפר האמת, כי זה מקום יפה. כל מי שנמצא פה אני אוהבת. את האנשי צוות, את העובדים, את החברים. וההרגשה שלי בפנים זה חוויה בלתי נשכחת. אות בן גוריון תשפ"א, מוענק בזאת לדוקטור הילה הדס, בוגרת אוניברסיטת בן גוריון בנגב, ובו הובלה וניהול מעוררי השראה של עמותת אנוש, ארגון מוביל בתחום בריאות הנפש בישראל. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את דוקטור הילה הדס. לאות כבוד לפעילת ציבור מעוררת השראה, מנכ"לית עמותת אנוש לבריאות הנפש, שחרתה על דגלה את רווחת המתמודדים עם מוגבלות נפשית ובני משפחותיהם. לאשת חזון ומעש, שבזכות מנהיגותה ומחויבותה העזה, חוללה שינויים מהפכניים בתחום השיקום לנפגעי בריאות הנפש ומיצוי זכויותיהם, ובקידום החקיקה והמודעות הציבורית לנושא בארץ ובעולם. לאות תודה למי שעמדה בראש מכללת אחווה, על פעילותה החשובה להנגשת ההשכלה הגבוהה ולחיזוק הקשרים בין קהילות יהודיות בארץ ובעולם, ועל מעורבותה המשמעותית במגוון רחב של ארגונים בשירות הציבור, ולמי שרוח האנושיות והתקווה מנחה את דרכה, מתוך הערכה על פועלה לשינוי פני החברה הישראלית באמצעות דיאלוג בין צרכים של אנשים שונים וקידום הסובלנות והשוויון בין כל בני האדם. ולהעניק לה את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי איזו דרך היו צריכים לעבור אנשים שמתמודדים עם מגבלה נפשית כדי לקבל הכרה מהציבור, מהחברה. אני חושבת שהדימוי הטוב ביותר הוא לטפס על הר, על פסגה גבוהה בידיים חשופות, וכל פעם כשאתה מגיע למעלה לגלות שיש עוד פסגה אחת, הדרך שנדרשת מהאנשים שמתמודדים עם מגבלה נפשית, לחשוף את עצמם, לקבל הכרה של החברה, היא מאוד מאוד קשה. עשינו דרך, אבל עוד יש לנו דרך ארוכה לעבור. אחד מתוך ארבעה אנשים יחווה אירוע נפשי במהלך החיים שלו. לכולנו יש מעגלים של משפחה, חברים, עבודה, ולכן נפגוש אירוע כזה מתישהו במהלך חיינו. זה הסיפור של כולנו מתוך הנושא הזה, ולכן גם האוניברסיטה כמוסד מחקרי שיודע להשפיע על דעת קהל, שמכיל בתוכו הרבה מאוד אנשים, סטודנטים ואנשי צוות, יכולים לעשות עבודה, להשפיע על החברה, להיות מכילה יותר, משלבת יותר ומוגנת יותר לכולנו. אות בן גוריון תשפ"א מוענק בזאת לדוקטור טל זקס, בוגר אוניברסיטת בן גוריון בנגב, בעבור מאמציו למציאת חיסון לנגיף הקורונה ומציאת פתרון למשבר הרפואי העולמי הגדול ביותר במאה הנוכחי. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מתכבדת להוקיר את דוקטור טל זקס. לאות כבוד לרופא וחוקר מצטיין שהביא את כישוריו המעולים אל תעשיית פיתוח התרופות לטובת מציאת חיסונים ומזור למחלות קשות, ואשר פועל ללא לאות למציאת חיסון למגפת הקורונה. בהערכה למדען ומנהל בעל מעוף שהחל את דרכו באוניברסיטת בן גוריון בנגב, מילא תפקידים מרכזיים בחברות תרופות מהמובילות בעולם, ואשר כמנהל הרפואי של חברת מודרנה מקדם טכנולוגיה חלוצית הנותנת מענה מהיר ומדויק לייצור נוגדנים וחלבונים בגוף האדם. למי שמשקיע מזמנו וממרצו בחינוך דור העתיד של מדענים וכרופא מתנדב עם חולי סרטן. ולאות תודה למי ששם לו למטרה לתרגם את המדע לרפואה פורצת דרך, על תרומתו החשובה למציאת טיפולים לחולי לב וריאות ולמחלות זיהומיות, ולטיפול מותאם אישית לחולי סרטן, ועל התקווה שהוא מעניק למין האנושי, ולהעניק לו את התואר אות בן גוריון לשנת תשפ"א. פיתוח החיסון לקורונה זה בפירוש פסגה אישית בשבילי. זה אפשר לי לנצל את כל מה שלמדתי מבחינת התרגום של מדע בסיסי לרפואה ולהוביל לתוצאות שאני מקווה שיעזרו למאות אלפים וביליוני בני אדם. אני חושב שהעולם ילמד מזה
את העוצמה שיש בשילוב של מדע ואנשים שעובדים ביחד על מנת להביא לאותו מדע להתבטא לטובת האנושות. ומה למדתי בבאר שבע? זה שילוב של חזון וצניעות מבחינת שאיפות גדולות, אבל תובנה שאני לא תמיד הבן אדם הכי חכם בחדר. ואנשים חכמים, אשיק טל שהיה מנטור לפני שידעתי מה פירוש המילה, שרגא סגל, זיכרונו לברכה, שלימד אותי על העומק, העניין ותחושת הסיפוק של תרגום מדע לרפואה. זה מה שבעצם הוביל אותי לאן שהיום אני עומד בו. The Ben-Gurion Award for the year 2020 is hereby awarded to Ms. Anne Berger for the partnership, true friendship, and wide-ranging philanthropic endeavors for the advancement of research at Ben-Gurion University of the Negev. Ben-Gurion University of the Negev hereby resolves to honor Anne Berger. In recognition of a true friend of Ben-Gurion University of the Negev, with esteem for a highly regarded benefactor who applies her exceptional skills and experience for social good, with great admiration for her tireless efforts and uncompromising dedication to helping those suffering from disease, as well as other worthy causes, and for her generous support of medical research, with deep appreciation for the countless hours and inordinate energy she has devoted to promoting the Ben-Gurion Foundation in Great Britain, and the many friends and abundant resources she was able to enlist to its cause, working together to move it forward, and with heartfelt gratitude for her loyal support and efforts to raise awareness of the accomplishments of Ben-Gurion University of the Negev, and for her dedication to strengthening relations between Great Britain and Israel in the service of advancing the boundaries of science. By bestowing upon her the 2020 Ben-Gurion Award, November 2020. Hello and shalom from the Secret Garden in Hampstead, London. Thank you very much, Toda Rabba. But this award isn't about me, it's actually about my late stepfather, Danny Faulkner, who was born in Poland and who suffered the Gerso and the concentration camps and was denied entry to university to study medicine because he was Jewish. So when he arrived here after the war, he made it his life's work to come to Israel and to support young people in science and to inspire as many people as he could. And I found myself at Ben-Gurion University, fell in love with the place myself, not just because it's a beautiful campus, wonderful academics and fantastic students, but the center of the university is its heart, that it's so passionate about voluntary programs, running guide dogs for the blind, looking after the Bedouin community. I was very honored to hear a speech 2 years ago from the first woman who's a Bedouin and who received her PhD at the university, and that so many of the student body give their time to the local community. So I'm very proud of being associated with a university that has this ethos. הסתיים טקס עוד בן גוריון תשפ"א. תודה לכל הזוכים ותודה שהייתם איתנו. ואנחנו מקווים לראותכם באוניברסיטה בשנה הבאה. ועד אז שתהיה לכולנו שנה אקדמית מוצלחת ובריאות לכולם.